היום אתה מוגבל בכך שיש דברים שאתה לא מצליח לאחז בהם. לדוגמה, אתה לא מסוגל ליהנות במשחק כדורגל. אני לך דוגמה פרקטית. כמו בערב הייתי בפאב עם שאול ואיזו ידידה ועוד שתי חברים. לא צריך שם. לא משנה, סתם דוגמה. עכשיו, הוא שיחק באיזה משחק. שאשתו לא תדע. לא, תדאג לאשתו. כאילו, ישבו שם, שיחקו באיזה מחשב כף יד, מי הפיל את המיליון, השני כאילו באינטראקציה עם הבת זוג, ואני יושב ככה. אני אומר, איזה כיף, אני לא יכול לשחק משחק וליהנות. נכון, נכון. ואני אומר לעצמי, אני עוד דקה קם והולך מפה. רגע, אבל מצד שני, אבל אם נגיד הם היו עכשיו בהרצאה, היו אומרים, תראה איזה כיף, הוא מסוגל להתרכז, למה מדברים פה, אנחנו אחרי שתי דקות הולכים. יש גם את ההיפוך, נכון או לא נכון? רגע, רגע, ויש גם היפוך אחר, שאתה מסוגל על דברים מסוימים, לא לאחז, והם לא מסוגלים, הם מרגישים שהם חייבים לאחז. רגע, נכון? כאילו, הם יכולים ליהנות משטויות, אבל העלות היא שהם גם מעצבן אותם שטויות. יפה, יפה. יש עלות מאוד טובה. כאילו, מה שאותו מלחיץ, מה שאותו מעניין אותך לא מעניין, אבל אז זה גם אומר שמה שאותו מטריד אותך לא מטריד. אבל הוא עושה פוס ושבוע תחילים במקרה הזה. רגע, שנייה, שנייה. רגע, אני עכשיו רוצה להגיד שיש שתי יכולות. יש יכולת לא לאחז, יכולת לא לאחז, ויש יכולת לאחז. עכשיו, בשלמות, אתה צריך במרכאות להגיע למצב שאתה יכול לא לאחז בשום דבר, שזה שום דבר, מה זה שום דבר? שום דבר. ובו זמנית אתה יכול לאחז בכל דבר. זאת אומרת שיש בתוך אחת היכולת שכל דבר יעניין אותך, ויש בתוך אחת היכולת ששום דבר לא יעניין אותך. שיש בתוך אחת היכולת לרצות כל דבר, ושיש בתוך אחת היכולת לא לרצות שום דבר. אני יש לי קצת יכולת יותר להבין שאני לא לרצות, אבל שכן לרצות. נכון, נכון, זה מה שאני טוען. זה מה שעכשיו, רגע, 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 ולמה אתה כרגע קשה לך לרצות, אתה קשה לך לאחז. למרות שזה לא כל כך נכון. כי כל פעם שאתה נאחז, תתרכז טוב טוב, כל פעם שאתה נאחז פחות בדבר אחד בעולם, הקודם שלך, זה אומר שיש יותר דבר אחד רוחני שאתה יכול לאחז בו. כאילו אם לדוגמה... אני יותר נאחז בפנימי. בפנימי, בחוויה. שלפעמים, כאילו, אני יושב עם הרבה אנשים, חברים, סתם דוגמה. וכל אומרים לי, על מה אתה חושב, מה אתה בדיכאון, אני אומר, תקשיבו לי, אתם לא מתארים לעצמכם, זה אפילו, אני לא חושב בכלל, אני כאילו רק קיים, כאילו, כביכול. וכל הבאים אומרים לי, מה קורה לך, מה יקרה לזה, וזה כבר מתחיל להרגיש לי לא נוח, כאילו, חושב שאני כאילו זה מסר. אבל אני הרבה יותר נמצא, כאילו... בפנימי. בפנימי. בבלון, בכלום. וזה גם לא טוב, זה לא בגלל שאני עושה שם תהליכים טובים, כאילו, ליהנות. אתה שם. לא רגע, אז בוא אני רוצה להתחיל מההתחלה, תקשיב, אני רוצה להתחיל מההתחלה. אין בעיה, אנחנו מנתחים, רגע, אנחנו מנתחים את המצב. תקשיב, יש, כשאתה היית לפני 10 שנים, היו דברים שעניינו אותך, ואז ממילא גם יכולת ליהנות מהם, וגם היית מוטרד בגללם. אם אתה לא יכול ליהנות ממשהו, אתה גם לא יכול להיות מוטרד בגללו. זה גם לגבי היום, אבל. רגע, שנייה, נכון. היום זה אותו דבר רק בתחום אחר. אתה אותו כמות, נגיד. תבין, אתה אותו דבר, אלא מה, שפעם עניינו אותך דברים מסוימים, ואז גם היית מוטרד בגללם, גם היית יכול ליהנות מהם, וגם היית מוטרד בגללם. היום הם לא מעניינים אותך, אבל היום, נגיד לדוגמה, נגיד ילד קטן, אם נגיד יהיה לו רכב, נגיד יגנבו לו את הרכב, לא אכפת לו, אבל אם יגנבו לו רכב צעצוע, אכפת לו, תבין, כי זה יותר מעניין, אתה לא מעניין איזה מרכב, זה מעניין, לא אין לי קשר אליי. רכב צעצוע זה מוחשי, תבין, עכשיו, בן אדם שהוא גדל, אז הרכב הקטן לא מעניין אותו, אבל הרכב הגדול מעניין אותו. אז הוא לא נאחז בזה, אבל הוא נאחז בזה. אז הוא לא יכול ליהנות אם הביאו לו רכב צעצוע, אבל הוא יכול ליהנות אם הביאו לו רכב אחר. זה אותו דבר, רק החלפה. אז למה? זה מסתכל, זה הסדר של החיים בסופו של דבר. רגע, שנייה. קודם כל עכשיו ככה, עכשיו. מה שאתה לא מצליח ליהנות מהדברים שלהם, קודם כל היתרון הוא שאתה גם לא יכול לסבול, כי הם לדוגמה יכולים להיכנס לסרטים מהקטע של מי ניצח מי הפסיד במיליון. אתה אומר, מה היה אכפת למי ניצח? איך אתה עושה? אני אומר לעצמי, איך אתה מסוגל? רגע, אני רוצה להסביר לך, עכשיו, מה שקורה אצלך זה שיש לך טווח. אתה יכול עד רמה מסוימת לא לאחז, ועד רמה מסוימת לאחז. זאת אומרת, אתה מוגבל באופן יחסי. לא לאחז עד דברים בקושי מסוים שבהם אתה נאחז, ומצד שני אתה לא יכול, אתה יכול לאחז בדברים מסוימים, כאילו אתה יכול להתעניין בדברים מסוימים
גם כן הדרמת קושי מסוימת, כי יש דברים שאתה אומר, זה אני לא יכול להתעניין. תבין, זה לא, אני לא יכול, אני לא יכול, לא יכול להכניס בזה. תבין, דוגמה, נגיד שעכשיו נגיד יהיה בכלא, שזה אותו דבר דרך אדם, אותו דבר. נגיד שעכשיו אתה נגיד בכלא, נגיד ומענים אותך נגיד. עכשיו, היכולת לא לאחז, היא בגלל היכולת שלך לאחז בטוב שיש בדבר. תרכז. אם נגיד אתה סובל במשהו, היכולת שלך לא לאחז בזה, כאילו לא להגיד אני לא רוצה להרגיש רע, היא נובעת מכך שאתה יכול לאחז בטוב שיש בזה. זאת אומרת, אני אסביר את זה במדורג. נגיד פה זה מעניין אותך, נכון? עכשיו, אם נגיד ישימו אותך בחדר סגור, זה פחות מעניין אותך. נכון. אם ישימו אותך בכלא, וכאילו יוסיפו את העכברים, עוד פחות מעניין אותך. אם התעללו בך, זה עוד פחות מעניין אותך. זאת אומרת שאתה כאילו לא מסוגל להאחז בזה. אתה אומר, אני לא יכול להתעניין בזה. נכון. אבל, אם זה מעניין אותך, ואם יוסימו אותך בחדר לבד, גם היה מעניין אותך, זאת אומרת, אתה יכול לאחז בלהיות לבד, אתה מסוגל לאחז בלהיות לבד, ואחר כך נגיד יוסיפו את העכברים, אתה אומר, אני גם מסוגל לאחז בזה, שלהגיד אני מסוגל לאחז, זה בעצם אומר, אני לא נאחז בלברוח מפה. אם אני יכול, ואם אני אומר, אני יכול להכיל את זה? בסדר, אותו דבר. לא, השאלה בעוצמות. כן, להכיל... לא, להכיל... הכוונה זה לא טוב ולא רע. כשאני אומר, אני יכול להכיל את זה, זה יכול לקרות, וזה לא אומר שאני רוצה את זה. אבל אני יכול עדיין להכיל את זה. הכל תלוי בעוצמות. תקשיב עוד פעם, אני מסביר. פה אתה יכול... תראה, כשאתה פה, אתה מצליח לאחז במה שקורה פה. זה מצליח לעניין אותך, אתה מצליח לשמור... עכשיו, כשאתה פה, אתה גם נאחז במה שקורה פה, ואתה גם לא נאחז בלראות עכשיו כדורגל. בסדר? אתה לא נאחז בלעשות משהו אחר, ואתה מצליח לאחז, להתעניין במה שקורה פה. אתה מצליח ליהנות במה שקורה פה. עכשיו, אפשר להעלות לך את רמת הקושי. נגיד שנשים אותך בחדר לבד, אז יש בן אדם שיגיד, אני לא יכול, אני חייב להיות בחוץ, חייב להיות עם אנשים. הוא נאחז לצאת מהחדר. שנייה, רגע, אבל בן אדם שמסוגל ליהנות בחדר, שהוא מסוגל לאחז בחדר, אז זה בעצם אומר שהוא לא נאחז בלצאת מהחדר. זאת אומרת, אני מסוגל לאחז בלהיות פה לבד, זה אומר שאני לא נאחז בלהיות עם האנשים. עכשיו, אם נגיד ישימו אותך במרתף, הצינוקים יתעללו בך נקית, עכשיו, אז שם הבן אדם אינסטינקטיבית אומר, אני רוצה להיות לברוח, למה? כי הוא נאחז, במחשבה שאומרת לו, ששמעת, טוב, מה יגרום לך לא לאחז לברוח, אם תצליח לאחז להיות פה? אם תצליח ליהנות ממה שקורה פה, זה ישחרר לך את האחיזה במה שקורה שם. רגע, קודם כל זה הבנת? כן. הבנו את זה? כן. זאת אומרת, יש לנו טווח. זאת אומרת, לאחז זה יכולת. כן. היכולת שלך לאחז בכל דבר. אתה צריך להגיד, נגיד לדוגמה, מי טוב לו גם שם וגם שם? אלוהים. כי הוא אומר, מה זה משנה לי אם אני פה או פה? מה זה משנה? אני יכול להיות פה, אותו דבר. אבל בכל זאת הוא משנה. אבל זה גם כן אחיזה. אתה תפקידך תמיד לשאול אם אפשר, ומה אני התפקיד שלי להגיד? שגם אפשר וגם אי אפשר, בוא נגוון. אבל אני לא שואל, אני רוצה בכל מקום גם ככה. בסדר, אני סתם בא להגיד בעיה. עכשיו, הבימאי של הסרט לא אכפת לי אם אתה נמצא שם או כבר. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שהטווח שלך היום... אני יותר מאומן בלא לאחז מאשר בין לאחז. אני לא... תקשיב, אתה אומר דבר לא נכון. אתה מיומן בלא לאחז בדברים מסוימים. כן. לא, אבל זה אומר שאתה נאחז בדברים אחרים. כי אם השאלות של הרוחניות לא היו מעניינות אותך, אז גם לא היית מצליח לא לאחז בדברים האחרים. כאילו, אתה לא באמת פחות נאחז. אתה היום, שאתה אומר, אני פעם הייתי במלא אחיזות, היום אני לא נאחז, כמו פעם. אבל אתה גם נאחז. אני שם לב אליי, אני שם לב... אני, תקשיב, אני מפריע, תקשיב, אתה מושלם, אבל מפריע לי, כשאתה אומר... לא נכון, מדויק. אתה אומר, אני מומחה בלא לאחז. זה לא נכון, כי אתה כל יום שעובר, אתה נאחז יותר באיזה במהות. זה גם... אתה לא באמת רק לא נאחז. זה לא שאתה עדיין מתעניין באותו כמות דברים, אתה מבין? כאילו... אתה מתעניין פשוט בדברים שונים, פשוט תחום העניין שלך השתנו. אבל
פנימיות, יותר מעניין אותי מה שהחיצוני. כן, זאת אומרת שאתה נאחז בדברים אחרים. נכון, נכון, בדרך. לא, כי אתה אומר אני לא נאחז. נאחז בדברים אחרים. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען שבן אדם שלא מסוגל להכיל בתוכו את ההפכים, או במילים אחרות, בן אדם שמסוגל להכיל בתוכו את ההפכים ברמה מצומצמת, אז הטווח שלו מוגבל. מה זאת אומרת להכיל? לחשוב דבר והיפוכו בו זמן. כאילו, עד כמה אתה מסוגל שדבר והיפוכו יראה לך הגיוני? זאת השאלה. אם דבר והיפוכו לא נראה לך הגיוני, זה אומר שאתה לא מסוגל להכיל את ההפכים. ככל שדברים לא הגיוניים נראים לך יותר הגיוניים, זה אומר שאתה יכול להכיל את ההפכים. זה לא אומר שההיגיון, תראה, אם דברים לא הגיוניים נראים לך הגיוניים, אתה גם לא מכיל את ההפכים. המשוגע, יש מלא דברים לא הגיוניים שנראה להגיוני והוא לא מכיל את ההפכים. כי בעיניו זה הגיוני. אני אומר שזה יראה לך לא הגיוני והגיוני. כי אם אתה רק אומר, זה הגיוני, אז אתה סתם טיפש. זה כמו שהוא אומר, זה לא הגיוני, אתה אומר, זה כן הגיוני. אומר, תגיע למצב שזה לא הגיוני וזה הגיוני. אני רוצה להמשיך את הרעיון, אני אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם, לוקחים נייר, אש, שורפים משרף. יש אחד שיגיד הגיוני לי שיישרף, יש אחד שיגיד הגיוני לי שלא יישרף. שניהם לא מכילים את ההפכים. מכיל את ההפכים, זאת אומרת, הגיוני לי שיישרף, והגיוני לי שלמרות שהגיוני שזה יישרף, זה לא יישרף. זה קודם כל להכיל את ההפכים, זה הבנת? אתה הבנת מה אני אומר? המשוגע בבית משוגעים גם הוא לא מכיר את חוקי הפיזיקה, אבל זה לא הופך אותו להכיל את ההפכים. זה אומר שהוא בעניין אחר. להכיל את ההפכים, זאת אומרת שאני מבין שזה לא הגיוני, ואני מבין שזה הגיוני בכל זאת. לא שאני רק אומר, זה הגיוני. לא, לא, זה נשאר לא הגיוני, וזה... אבל אף על פי שזה הגיוני, זה גם לא הגיוני. נגיד עיוור, נגיד עיוור. להגיד את זה זה קל, אבל להבין את זה באמת, זה כאילו פשוט. זה לימוד, לימוד. נגיד, יש אחד שיגיד, אני לא מבדיל בין יש להם, הוא לא מכיל את ההפכים. אין שום הפכים, אין הבדל בין יש להם. להכיל את ההפכים זה... יש הבדל בין יש להם, אבל גם אין הבדל. זה להכיל את ההפכים. יש בשולחן, אין בשולחן, ואין הבדל בין. רק יש, רק אין, או יש להם. עכשיו, ככל שאתה יותר יכול להכיל את ההפכים, ככה הטווח שלך, של הלאחז ולא לאחז, גדל. מה זאת אומרת גדל ולמה הוא גדל? למה? ברגע שאתה מנסה לאחז במשהו, ישר אינסטינקטיבית קופצת לך התחושה שאומרת לך, אל תאחז בזה, אל תאחז בזה, אל תאחז בזה. איך שאתה נגיד רוצה לעשות איזה פעולה, ישר קופץ לך קונטרה, אומרת לך, עזוב, מה אתה צריך, מה זה משנה, זה לא משנה, זה לא מעניין. עכשיו, המחשבה הזאת שאומרת לך, מה זה משנה, זה לא משנה, זה לא משנה, היא כאילו חוסמת אותך מלהיות בחוויה של המשנה, של המעניין, של הנפרדות, של הצמצום. תבין? עכשיו, מצד שני, כשאתה מנסה להגיד על משהו, זה לא משנה, יש ארבעה מחשבה ואומרת לך, מה זאת אומרת זה לא משנה? זה כן משנה, זה כן משנה, זה כן חשוב, זה כן חשוב, זה כן חשוב. כמו שדיברתי, לשתי כוחות האלה. נכון, נכון, נכון. עכשיו, אבל מה שקורה אצלך, הטווח של הבן אדם,